רבבות בני אדם ליוו היום את הרב אוירבך למנוחות. הרב שהיה מנהיג הפלג הירושלמי הוביל את המאבק בגיוס. שלום ישראל כהן, עיתונאי כיכר השבת, אז ספר לנו בקצרה מי היה אותו רב אוירבך. אולי צריך לחלק את הדמות שלו לשתי מובנים. אחד זה גדלותו התורנית, שעליה אין מחלוקת. הוא היה ענק פשוט, גם בתורה, בהלכה, בספרי קבלה. אדם שהפקיר את עצמו ממש לכלל, לא היה לו ילדים, לא היה לו זרע של קיימה, והוא, החדר שלו, הבית שלו היה ממש צמוד לישיבה. הבחורים יכלו להיכנס מתי שהם רצו, למטבח, לסלון, להתייעץ איתו, דמות מיוחדת במינה, שבאמת אין הרבה בדורנו. אבל בעיקר, המאבק שלו נכון, היה מאבק במקביל בגיוס. במקביל הוא גם היה דמות ציבורית, שניהלה את האופוזיציה החרדית, נקרא לזה כך. האופוזיציה בעיקר למנהיגותו בזמנו של הרב שטיינמן, זכר צדיק לברכה, שגם עליו כבר דיברנו. בכל אופן, הוא הוביל את המאבק הזה נגד הגיוס. יתרה מכך, הוא אמר לא רק שלא להתגייס, שזה כלל הציבור החרדי אומר, לא ללכת ללשכה להתייצב, מה שגרם לעריקים, ואז המשטרה עצרה את העריקים, ואז היא יצר גל של הפגנות, ועוד מעצרים, ועוד עריקים, והחסימות כבישים שראים. אז בעצם עכשיו נשאלת השאלה, מי ייכנס לנעליים שישיר, האם יש מישהו שימשיך את המאבק הזה? שאלה מצוינת, אין. הרב אוירבך נפטר בגיל 87. גיל 87, לנו, זה מבוגר, אבל כמו שעורך דין שפטל אומר, זה ינוקה במוסד. סגי הנהגה ליטאית, הרב שטיינמן נפטר בגיל 104, הרב אלישיב באותו גיל והרב שח. כך ש87 זה לא הגיל הנכון מבחינת עולמות, ומה שקורה זה שיש שם אלם ופשוט אדמה. לא יודעים מה לעשות. למצוא, זה היה מוות פתאום. עוד פעם, אדם חולה לב, בן 87, מה מצפים? אבל מגדול דור חושבים שהוא יישאר ככה עד לגיל 104. אבל גם לא שמענו את בחירי המפלגות החרדיות מדברים עליו. יש הבדל בין אתמול להיום. אתמול באמת שעתיים, שלוש, אחרי יציאת השבת, עדיין כי אף אחד לא דיבר. כי גם הם היו איתו ביריבות אידיאולוגית וציבורית. בסוף ליצמן אמר איזה משהו. היום כבר ראינו קצת משהו אחר, תנועת ש"ס הוציאה הודעה, נשיא מועצת החכמים, חכם שלום כהן הגיע למסע הלוויה, זאת אומרת, כבר כן ראינו יותר חיבוק. ידעו לעשות את ההפרדה בין מה שאמרתי מקודם, הגדלות התורנית, לבין המאבקים הציבוריים הפוליטיים שהיו מרים במיוחד. כשאתה מסתכל על המאבק בגיוס, האם לדעתך עכשיו המאבק הזה אולי ידעך? זה תלוי בדיוק בשאלה של היורשים. כרגע, לפחות בפלג הירושלמי, מנסים לגבש איזה מועצת, כברת של רבנים, ראשי ישיבות. הם לא נמצאים באותה רמה, לא של ידע תורני, וגם לא כמובן של הנהגה ציבורית של הרב אוירבך, אבל הם ינסו להיכנס לנעליים הגדולות. האם זה יצלח? כן. האם ה-12 האלה יוכלו לגבש משהו משותף יחד ולא הרבה אינטריגות? שאלת השאלות. אמרת רק כן. שנייה, אינפורמטיבית. אמרת שלא היו לו ילדים, הוא היה נשוי? כן, עורך דין שפטל לא נוגע פה בנקודה שאם כבר הורים לי להנחתה. משהו מעניין שהאיש הגדול הזה הסכים לוותר בשביל ההלכה. אבא שלו, רבי שלמה זלמן אוירבך, שהיה מתון הרבה יותר ומקובל על קהלים גדולים, מצא לו פתרון הלכתי. הוא לא יכל היה להביא ילדים בדרך הרגילה, מצא פתרון הלכתי של כנראה הפריה או משהו, ואמר לו, אני לוקח את העבירה עליי. אמר לו, הבן, אני לא מוכן לעבור על דקדוק של הלכה, בחר לא להביא ילדים. אנקדוטה מעניינת, אבל בואו נתרכז אולי במאבק בגיוס. לדעתכם, המאבק הזה עכשיו ילך וידעך, או שיהיה מי שיכנס לנעליו? תראה, אני לא מספיק מתמצא במה שמתרחש, במה שנקרא הפלג הירושלמי, כדי לנסות ולהעריך האם באמת פוטנציאלית תיתכן הנהגה ברמה שתוכל להוציא ציבורים כאלה גדולים להפגנות. אבל כן. זאת גם ההזדמנות, בכל הכבוד, לומר שהמאבק שלו, לא רק נגד שירות בצבא, אלא גם נגד התייצבות בלשכה כדי לקבל פטור, הוא שערורייה. גדולי ההלכה לפני מאות שנים היו נוהגים לומר, במלחמת מצווה מוציאים קלה מחופתה וחתן מביתו. ועל מנת שבתקופה המודרנית קלה מחופתה תוכל להילחם, היא צריכה לשרת ולהתאמן במקצועות כן. הצבא. והגישה הזאת המודרנית של ההלכה, כלומר, מי שלומד תורה פטור משירות צבאי, זה איך הייתי אומר... נסיגה איומה של ההלכה אחורה, שנובעת מאי הכרה בסיסית עד היום בקיומה של מדינת ישראל, כן, שיש לה ערך הלכתי עליון. הדברים ברורים. ישראל כהן, כיכר השבת, תודה רבה לך.